יש קשר ישיר בין פעולה של הגדלה ועיבוי של איבר המין ובין תפקוד המיני. אם גבר בטוח בעצמו, בטוח בגוף שלו, הוא גם יהיה מאהב יותר טוב, הוא גם יתפקד יותר טוב, גם מבחינת השליטה על השפיכה שלו, וגם מבחינת הבעיה או חוסר בעיה שלו עם הזקפה. יהיה לו זקפה יותר טובה, כי הוא מאמין בעצמו. הפעולה עצמה לא פוגעת, לא בפוריות, לא בזקפה, לא בתהליך של השפיכה, לא בתחושות, לא פוגעת בתפקוד שלו, להפך, רק יכולה לשפר את התפקוד המיני שלו. כדי להיות מאהב טוב, גבר צריך להיות פנוי בראש שלו ובטוח בעצמו. גם כשהוא מתפקד טוב, גם כשהזקפה שלו תהיה הכי טובה, ואם לא, הוא צריך לטפל בה. גם שהוא יודע לשלוט על הזמן לפני שהוא גומר, לפני שהוא שופך, וגם את זה הוא צריך לטפל בו, ובוודאי גם במראה של עצמו ומראה של האיבר מין שלו. וכל זה, זה דברים שיקבעו אם גבר ירגיש ויוכל להיות מאהב טוב, פנוי לעצמו ופנוי גם לבת זוג שלו, לבן זוג שלו, לתת לו או לה ליהנות.